בעיצומו של החורף והלילות הארוכים, דווקא אז מאירים את החשיכה. הנוצרים עם פנסים על העצים, והיהודים עם החנוכיה. לקראת נר שני של חנוכה יצאתי לפגוש נערה נוצריה, בת לעובדת זרה, שלאחרונה קיבלה אזרחות ישראלית. בת 14, אני לומדת בקמפוס בליק רוגוזין, והשיר שבחרתי הוא אור של אליעד. צ'י צ'י, מה העניינים אותי? מה שלומך? כל טוב. לאן הולכים? הביתה. יאללה, בואי. אמרתי שחברות שלך קוראות לך מהחלון. כן, חברות שלי פשוגעות. צ'יצ'י, ככה קוראים לך? לא, זה כינוי, ככה כולם קוראים לי. מה השם המלא שלך? אליזבת שימסה מנוקו. מגניב. רגע, מה המוצא שלך בעצם? אני חצי פיליפינית וחצי ניגרית. וואו, וואו, איזה שילוב. כן, אמא פיליפינית, אבא ניגרי. אז איך את מגדירה את עצמך? את חצי ישראלית, חצי ניגרית, חצי פיליפינית? אני מגדירה את עצמי כישראלית, כי נולדתי בישראל, אבל אני גם חצי ניגרית וחצי פיליפינית. אז איזה שפה את מדברת בבית? אני מדברת עברית, אנגלית, ואמא מדברת איתי בפיליפינית. וואלה. כן. אז אני עונה לה באנגלית. כן? כן. מגניב. ומה התוכניות לעתיד? אני רוצה להתעסק בעתיד במחשבים ופיזיקה ולעבוד בחברת הייטק. זה המקום, זה השבט של הצופים שלך פה? כן, שבט איתן. כאן את מגיעה כמה? פעמיים בשבוע? פעמיים בשבוע. לפעולות, אבל אני נמצאת פה בשפירה יותר מפעמיים בשבוע. אז תלמדי אותי לכפות. איך אומרים? לכפות? מה, איך? לעשות קפיצות. אוקיי, אז נתחיל, אנחנו נעשה קשר צלב. אפשר לעשות מגן דוד עם זה? אתה רוצה לעשות מגן דוד עם זה? מעט מדי קרשים, נראה. כן. את, יש לך תעודת זהות ישראלית, אבל בטח יש לך חברות שעוד אין להם כזה. יש להם. עכשיו כבר לכולם יש. אבל קורה שפתאום את באה יום אחד וחברה שלך גירשו אותה מהמדינה? קרה פעם. זה בטח לא נעים. כן, זה קצת קשה. הייתה לי חברה אחת מסודן. כן. היא יום אחד, כאילו, היא לא הגיעה לבית ספר. קראו לה נסמה, כולם אהבו אותה. וזה יום אחד משטרת ההגירה תפסה אותם והם עברו למצרים. צ'יצ'י. כן. משחק אסוציאציות. יאללה. שמן. אנשים שמנים. אור. תקווה. בית ספר. עתיד. עתיד. הצלחה. אש. כוח. יוון. חופש. אהבה. אהבה אומר הכל. סופגניה. משמין. היית יודע למקרים של גזענות? כן. במקומות של מחוץ לשכונה יותר, נגיד באוטובוסים, בדרך לצפון תל אביב וכאלה. שמה? יום אחד הלכתי לסנטר באוטובוס, איזו אישה עלתה, וכזה היה צפוף, היה מלא אנשים וזה. ואז היא בטעות נגעה בי, ואז היא אמרה כזה, איך, למה את נגעת בי וזה וכאלה. כן? ואז כל האנשים באוטובוס התחילו לצעוק עליה, ומה יש לך, את לא בסדר, וכאלה. ואז היא ירדה. כן. ואיך בבית? את בעצם את ואימא שלך? ואחותי. זה המשפחה שלך? כן. ואיפה אבא שלך? בניגריה. מה, עזב פה? הוא עזב? כן, משטרת ההגירה. הקרוקודיילס. כן. ככה אתם קוראים להם, הקרוקודילים, למשטרת ההגירה? אנחנו קוראים להם בצורה יותר ליפה. מה? המנייקים. אז איך קוראים לשבט פה של הצופים? שבט איתן. שבט איתן. אז יש לכם איזה שיר מיוחד, איזה... יש לנו מלא שירים. איך עושים מורל פה? בואו תעשי לי מורל. קווין! איתן עולה!
מרגישה את עצמך שונה משאר הילדים? אתה לא יפה. פה בשכונה, זה המקום שלך. אבל את מוצאת את עצמך, נגיד, מקנה בילדים מרמת אביב, נגיד? מבחינה כלכלית אולי כן, קצת, אבל לא קינה, קינה, קינה. כי נגיד, פה כן, סבבה, אנחנו לא גרים אולי בשכונה הכי טובה בעולם, וכן יש קשיים במצב הכלכלי ובעבודות. אבל אנחנו נהנים וכיף לנו, ואנחנו אוהבים אחד את השני, ואני חושבת שזה כאילו... להשוואה לילדים האחרים, ילד ישראלי, דור שני, שלישי, יתו. אני מרגישה שאנחנו אותו דבר. חוץ מזה שהוא יהודי ואני נוצריה. צ'יצ'י. כן. את פסימית או אופטימית? אני מנסה להיות כמה שיותר אופטימית. איך את רואה את מדינת ישראל בעתיד? אני מקווה שלא, לא, זה לא יהיה חובה להתגייס לצה"ל. כאילו שכבר יהיה שלום וכבר לא יהיה את הקטע הזה של לשמור ומלחמות וטילים וכל העניינים האלה עם הכסח של הערבים והיהודים. רגע, את מאמינה בניסים? כן, אני מאמינה בניסים. אני מאמינה שניסים יכולים להיות ושניסים קורים. כן, אמא שלי היא אם יחידה. וכשקיבלנו את האזרחות, אני חושבת שזה נס. כי לא קיבלנו אותה כשנולדתי, כי יש ילדים שקיבלו כשנולדו. אבל אני קיבלתי אותו לפני 5 שנים, 4 שנים. אז מבחינתך זה היה נס. כן. שמשרד הפנים הודיע לך, את אזרחית ישראל. כן. כי עכשיו זה גם יותר קל לאמא שלי, וזה גם יהיה יותר קל לי אולי יום אחד. איזה עוד תחביבים יש לך? יש לנו גם כזה אחרי בית ספר, שאני הולכת ללמוד תיאטרון גם וקולנוע. באמת? כן. מה מושך אותך לתיאטרון וקולנוע? לא, אני אוהבת את כל הקטע של המשחק וזה, והצילומים ו... את אוהבת לצלם ולביים ולעשות מצגות? כן, זה נראה מעניין. נו, אז תביימי אותי, אני מרגיש שיש לי קצת כישרון אמנותי. אז תביימי אותי. מכירה אמלט? יותר גבוה. גבוה. תסתכל, סנטר, אוקיי. אפשר? להיות או לא להיות, זו השאלה. תרגיש את זה יותר. לא הרגשתי? לא, לא הרגשת את זה מספיק. מה יותר כיף, חנוכה או קריסמס? קריסמס, אבל בגלל שאני חיה בישראל, אז אני יותר כיף לי כשיש פה חנוכה. בתכלס במקור, קריסמס וחנוכה זה חג האור. נכון. שחוגגים אותו באמצע התקופה הכי חשוכה בדצמבר, ואז מאירים, הקריסמס מאירים את העץ, וחנוכה שמים את החנוכיה בחלון. כן, לא רואה הבדל, כי בכל זאת, אתה יודע, מאירים, זה, חגים, אווירה, משפחה, אבל טוב לי ככה, טוב לי כשאני נוצריה במדינה יהודית עם חברים מוסלמים. טוב, תדעי לך, גם ישו היה יהודי, אז את בחברה טובה. אני מדליקה את הנרות האלה כדי להפיץ אור של כבוד הדדי, קבלת האחר ושלום עולמי.